לחם, הבסיס של הכל. זה התמצית שלנו כבני אדם. בכל אחד מאיתנו יש לחם. לחם קטן, אבל צריך לדעת איך להוציא אותו החוצה. אתה מתחיל מהאבקה, ואתה מערבב במים, ופתאום נוצר לך איזשהו חומר סקסי, שאני שולט בו, ברקות שלו, בהתגלגלות שלו. מואב בבצק, מואב בחום. אני מסתכל כל הזמן על הפעולה הזאת, מסובב ומותח אותו. זה ניגון, זאת אהבה, זה סקס. אני מנסה להחזיר את האינטימיות לעולם, את התשוקה הזאת בעשייה. כל דבר, במיוחד לחם, צריך המון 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 זמן והמון המון אהבה. אני מקבל השראה מלהריח. אני מריח עצים, אני מריח שיחים, אני מריח אבנים. יש לי חוש שישי להריח שמרים באוויר. של מוזיקה. החיבור הסופי של הידיים, של הבטן, של הלב, עם הבצק עצמו. הדבר היחיד שבעצם אני יכול להעניק לאנשים כרגש, זה להגיש להם את הלחם.